פרק י"ג. כדבר אפרים רטט, נשאהו בישראל, ויאשם בבעל וימות. ועתה יוסיפו לחתו, ויעשו להם מסכה מכספם, כתבונם עצבים, מעשה חרשים כולו, להם הם אומרים, זובחי אדם עגלים יישקון. לכן יהיו כענן בוקר, וחתל משקים הולך, כמוץ יסוער מגורן, וכעשן מארובה. ואנוכי אדוני אלוהיך מארץ מצרים, ואלוהים זולתי לא תדע, ומושיע עין בלתי. אני ידעתיך במדבר, בארץ תל אובות, כמרעיתם ויסבעו, סבעו וירום ליבם, על כן שכחוני. ואהי להם כמו שחל, כנמר על דרך אשור, אפגשם כדוב שקול, ואקרע סגור ליבם, ואוכלם שם כלבי, חיית השדה תבקעם. שיחתך ישראל, כי בי ועזרך, אהי מלכך איפה, ויושיעך בכל עריך, ושופטיך אשר אמרת, תנה לי מלך ושרים, אתן לך מלך באפי, ואקח בעברתי, צרור עוון אפרים, צפונה חטאתו, חבלי יולדה יבואו לו, הוא בן לא חכם, כי עת לא יעמוד במשבר בנים. מיד שאול אפדם, ממוות אגאלם, אהי דבריך מוות, אהי כתובך שאול, נוחם יסתר מעיני, כי הוא בן אחים יפרי, יבוא קדים, רוח אדוני מן מדבר עולה, ויבוש מקורו, ויחרב מעיינו, הוא יישא אוצר כל כלי חמדה.